ערב טוב לכולם. אנחנו שבוע לפני הבחירות בארץ. כל פעם שיש בחירות, אז הן בחירות קריטיות, זה פשוט. אבל השנה, הפעם, נראה שבאמת יש סכנה גדולה מאוד, ואני אסביר לכם מה הכוונה. יכול להיות מצב שאנשי השמאל והערבים ביחד ירכיבו ממשלה. לא רחוק גם היום, כמו שהדברים נראים, שיכולים הערבים להיות המפלגה הגדולה בארץ. הם התאחדו הרי. הערבים התאחדו, ואנחנו שומרי המצוות, מפורדים ומלאים במחלוקות ולשון הרע ופוליטיקה. יהיו לזה השלכות, מה אתם חושבים? חוסר אחדות מענישים אותנו משמיים. הרי כתוב בתורה, והגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. אני לא יודע כמה מנדטים יש לכל הערבים ביחד, אני משער שבסביבות 12 ל-14 מנדטים, אם לא יותר. זאת אומרת, בכסף שהם מצביעים ומתרבים וכו', וגם כן יש להם את בורג שהצטרף אליהם, בא עורב אצל הזרזיר, והם כבר בסוף יכולים להגיע ל-20 מנדטים, ואז פתאום... מה זה מנדטים? מנדטים זה מחלקים את העם ל-120 חלקים, כל חלק זה מנדט. ויושבים 120 איש בכנסת, יכול להיות שהם יהיו המפלגה הכי גדולה. חוקי הדמוקרטיה אומרים שאם יבוא טיבי או זועבי, הם יכולים להיות שר הביטחון, ראש הממשלה, שהם כבר מצהירים שהם שונאי יהודים, שונאי ישראל. זה המחלה הזאת שנקרא דמוקרטיה, שיושבים בתוכך שונאים של המדינה, והחוקים, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אם הם נבחרים, אם הם נהיים רוב, גמרנו, הם השתלטו על המדינה. זה סכנה אחת. לא יודע אם בבחירות האלה הסכנה היא כרגע כל כך גדולה, אבל כבר יכול להיות שבבחירות הבאות כבר יהיה מצב כזה. אולי עוד 8 שנים, אבל זה כבר, לא, לצערנו הרב, קרוב מאוד. דבר שני, יש מציאות שאף אחד מהמפלגות החרדיות לא ייבחר. כיוון שנפרדו ל3-4 חלקים, צריך מינימום 4 מנדטים כדי להיכנס. מה יהיה אם כולם יגיעו ל3.5? כולם יישארו בחוץ, 500,000 קולות של חרדים שהצביעו, הכל הלך לזבל. זאת אומרת, יש כאן כמה סכנות. יכול להיות שבכלל, בסופו של דבר, השמאל ירכיבו את הממשלה, והולך להיות לנו עוד כמה שנים של איסורים, כמו שהיה בשנתיים האחרונות. מצד שני, יכול להיות הפוך. יכול להיות שכל החרדים ייכנסו, ותהיה מפלגה ימנית. מה יהיה? נראה בעוד שבוע. אנחנו יודעים שהכל בידי השם, זה לא... אנחנו רק עושים השתדלות. אני אומר, להגיד לכם למי להצביע או לא, אני לא מתכנן עכשיו שבוע לפני הבחירות. אבל דבר אחד כן, כל בן אדם שאכפת לו מהקדוש ברוך הוא צריך להצביע למפלגה חרדית. תבחר לפי הרב שלך, לפי ההיגיון שלך, לפי ההבנה שלך, לא צריכים להיות בארץ. הדברים האלה נשמעים גם בארץ, לא רק כאן. אולי במנהטן, אולי בקונסוליה אפשר להצביע. אפשר? אי אפשר, חייבים בארץ. אז עכשיו תשמעו אותו מה אני אומר. מה שלא יהיה, בסופו של דבר הכל מעט השם, אבל כל דבר מעט השם, פרנסה, בריאות, הכל מעט השם, רק מה, צריכים להשתדל. אם היה לנו ביטחון חזק מאוד בקדוש ברוך הוא, אמונה גדולה, אז הכל השם היה עושה לנו, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. כיוון שאנחנו לא ברמה הזאת, אז ממילא אנחנו צריכים להשתדל. וכיוון שאנחנו צריכים להשתדל, אין לך ברירה, אם אתה לא תשתדל, לא תקבל. לכן אני אומר, לפחות יש מצב בחיים שיש לך שני בחירות לפניך, רע וגרוע. מה תבחר? יש לך רע ויש לך גרוע, עוד יותר רע. מה תבחר? תבחר ברע. אני לא, מה הכוונה שלי? אני לא אומר שהמפלגות החרדיות זה תלית שכולה תחלת. לא חסר שם בעיות. רואים בעצמנו מה הבעיות. אבל
להשוות את זה לכאלה שמצהירים שכל המצא שלהם זה שנאת התורה, שנאת הדת, לקצץ בישיבות, לקצץ בכל דבר שקשור ליהדות, אז ודאי שזה רע, וזה הרבה יותר גרוע. לכן חייבים להצביע למפלגה שתילחם בעד התורה, שתילחם בעד אוכל כשר, שתילחם נגד כל מיני דברים מתועבים שהתורה שונאת אותם. מי שמצביע למפלגה חילונית שונאת השם, שונאי שבת, שונאי דת, הוא יישא בתוצאות, שיהיה ברור, שלא אנשים יחשבו, מה זה, זה סך הכל בחירות. לא שאני מעיז לחלל שבת, לא, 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 חביבי. אתה נתת כוח לאנשים שכל מאווייהם זה לקצץ את התורה, סליחה, זה מפריע מאוד. שכל מאווייהם זה לקצץ, לקצץ בישיבות, למוטט את התורה, למוטט את הדת. הרי בזה הם מתרברבים לבוחרים שלהם. מה הם מתרברבים עכשיו? ראיתם? קיצצנו בישיבות, קיצצנו בדת, אנחנו ככה, תנו לנו כוח, נמשיך, נחסל את הזה, זה, בזה הם מתרברבים. איך אתה יכול להצביע לכאלה מפלגות? עכשיו, אם תגידו לי, טוב, בוא נצביע לדתיים, לא לחרדים. אסור לשכוח שהדתיים האלה עשו יד אחת עם שונא התורה והמן כדי לחסל את הישיבות. אי אפשר לשכוח תוך שנתיים מה היה פה לפני שנתיים. רק לפני שנתיים הם עשו ברית כדי למוטט ולחסל את הישיבות. כבר שכחתם? מה? איך אפשר לשכוח כזה דבר? לכן הפתרון היחיד הוא להצביע למפלגות מצידי, תצביע על האשכנזים, תצביע על ספרדים, איך שאתה מתחבר, זה כבר עניין שלך. העיקר להצביע למקום שמחר מצביעים על דברים שנגד התורה, יהיה מי שילחם מבפנים. לא יהיה מי שילחם מבפנים, המצב רק ילך ויחמיר. הבנתם? תדעו לכם, איך שזה, למרות כל המלחמה שיש, עדיין המצב הוא נואש. אמרתי לכם, כל הארץ מלאה חנויות חזיר, שפנים, שרימפסים, צילמתי תמונות. חופשי, איש הישר בעיניו יעשה. מסעדות פתוחות בשבת, למרות שזה נגד חוקי המדינה. ביום כיפור כבר אנשים נוסעים, כבר הרבה רואים טלוויזיה. כל מה שהיה לו צביון יהודי לאט לאט נעלם במדינה. מלבד הבעלי תשובה והחרדים, מי שהיה פעם מסורתי כבר מזמן שכח מה זה מסורת. הקצת שנשאר זה מה שיחזיק את עם ישראל, שתבינו. כי החילונים לצערי הרב, עם כל הכיף שבדבר, הם הולכים ונעלמים. מה הפירוש? הם גם לא מביאים ילדים. הם מקסימום מביאים שני ילדים בדור הזה. יש מקרים נדירים של שלושה, אבל זהו. בדרך כלל זה ילד, שניים, מקומות כמו תל אביב, הרבה בכלל לא מתחתנים. ילד וכלב. ילד וכלב, ילד ושני כלבים. יש המון המון גייז לצערנו הרב, שבכלל לא מביאים ילדים, לא מתחתנים. זאת אומרת, בעולם החילוני הולכים אחורה, מתמעטים, לא מתרבים, זה פשוט. כדי להישאר באותו מספר, צריך שיהיה 2 נקודה משהו ילדים במשפחה. פחות מזה הולכים אחורה. כי הרי זקנים, חרדים מביאים בממוצע 8 ילדים, גם זה לא מספיק. הערבים למשל מביאים הרבה יותר, הערבים מתרבים בקצב הרבה יותר מהיר. הערבים פעם אמרו, אנחנו בדמוגרפיה ננצח את הכל. בסופו של דבר אנחנו נהיה הרוב בכל מקום. אף אחד לא יכול לעשות שום דבר נגדנו. לא הנוצרים ולא היהודים ולא אף אחד אחר. ובזה הם צודקים, זה רק עניין של זמן. זה פצצה מתקתקת. בסופו של דבר הם יהיו הרוב בכל מדינה בעולם, ולא יהיה מה לעשות נגד זה. אבל מה שאני רוצה רק, לפני שנתחיל את השיעור עצמו, רק שכל אחד יבין פה, המצב הוא גרוע מאוד איך שזה. החילונים תוך דור שניים הם כמעט כולם מתחתנים עם גויים, עכשיו הם מפוזרים בעולם, יש פה נישואי תערובת נוראים מה שקורה פה. הם מביאים קצת ילדים, כשהם יהיו זקנים הם נפטרים מהעולם, כמעט ולא יישאר מהם אף אחד. זה עוד דור שניים, הם נעלמים כולם. מי שישאר זה רק שומרי המצוות, רק הם ילכו ויגדלו בקצב סביר. זאת אומרת, עכשיו יש נאמר 2 מיליון, אז בעוד דור יהיו 4 מיליון, ובעוד דור יהיו 6 מיליון, זה מה שיקרה. הם העתיד של עם ישראל, לא יישארו יהודים יותר בעולם, הבנתם?
היהודים היחידים שיהיו בעולם זה אלה שהיום נלחמים עבור התורה, עבור השבת. לא לשכוח שכל הסיבה שאנחנו יושבים בארץ זה בזכות התורה. אם לא התורה, אף אחד לא נותן לנו להיכנס בכלל לארץ. אפילו אותו בן גוריון הקומוניסט שעמד באום, החזיק את התורה ביד ואמר, זה הטאבו שלנו על ארץ ישראל והגויים שתקו. אחרי השואה אמנם, השואה השפיעה עליהם מאוד, כאילו שקרה כזה אסון, אז הוא ניצל את ההזדמנות והחזיק את התורה ואמר, כולכם יודעים שארץ ישראל שייכת לנו בגלל שכאן כתוב. אני אומר תמיד, מזלנו שהערבים לא קמו ואמרו לו, אדוני, אדון דוד היקר, אם אתה כבר נותן לנו נאום על התורה, תרשה לנו לשאול אותך למה אתה לא שומר מצווה אחת מהתורה הזאת. הרי אתה בא ואומר שהאל נתן את הספר הזה לכם ליהודים ונתן לכם את הארץ. אתה רק שכחת להגיד שהארץ מגיעה לכם רק כשאתם שומרים את המצוות. ברגע שאתם מורדים בו, מה כתוב? כי לי הארץ, לא תימחר הארץ לצמיתות. אני הבוס של הארץ, אני מחליט מי יישב שם ומי לא. אם הערבים היו מלומדים אז בזמן שהוא דיבר באום, הנאום שלו היה בתוך שתי דקות נגמר ולא הייתה מדינת ישראל. המזל שלנו שלא היה להם את הידע. היום הם כבר הרבה יותר מלומדים. הם למדו, הלכו באוניברסיטה בארץ, יש ביניהם דוקטורים אצלנו בארץ, יש שופטים בבית משפט ערבים, יש הרבה רופאים ערבים, יש עורכי דין ערבים היום, יש אלפים משכילים בערבים. מישהו אפילו אמר לי שכמות הערבים שהולכים לאוניברסיטה יותר גדולה משל יהודים אפילו, מבחינת אחוזים. עד כדי כך. מה יהיה? יהיה מציאות בסופו של דבר שביחד עם הדמוגרפיה וההשכלה שאנחנו נותנים להם, הם השתלטו לנו על המדינה. השאלה היחידה היא מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ובאמת השאלה היחידה, אם השם לא ייתן שזה יהיה, אז משהו יסתדר כבר, אל תדאגו, תמיד יסתדר. אבל אם חס וחלילה הקדוש ברוך הוא יקוץ בנו, ימאס לו מהצורה שמתנהגים, עוד מצד גאווה, עוד מצד תועבה, עוד הפגנות נגד הדת, עוד מלחמה בלומדי התורה, השם יגיד, אתה יודע מה, תן להם שישארו קצת עם אחמדים, שיחזיקו 10-20 שנה יחד איתם, שירגישו מה זה. לא לשכוח שהקדוש ברוך הוא העניש את אירופה. מה העונש שהקדוש ברוך הוא נתן לאירופה? הרגתם את היהודים, תקבלו במקומם את הערבים. שימו לב מה הערבים עושים להם. כל מה שהם בנו במשך מאות ואלפי שנה באירופה, הכל בידיים ערביות בתוך תקופה של פחות מ-20 שנה. הערבים השתלטו להם על כל אירופה. הם רועדים מהערבים. הם סוגרים רחובות בצרפת, באנגליה, הם עושים מה שבא להם. כל ערבי שם, הם כולם רועדים כשרואים אותו. הם מתעבים אותם והם לא פוצים פה. אין להם מה להגיד, הם יודעים. ערבי זה לא יהודי שאתה יכול לצעוק לו יהודי מלוכלך והוא ממשיך ללכת. נראה אותם צועקים לערבי, ערבי מלוכלך, בלונדון או בצרפת, נראה מה יקרה שם. זה הסוף שלו. מי יעז להגיד לערבי כזה דבר? ההבדל בין יהודי לערבי, יהודים הם לא אלימים. הוא ממשיך ללכת ואומר שיר למעלות שלא יתקע לי סכין בגב. לערבי אתה אומר ערבי מלוכלך, תוך שנייה הוא קורא לך את הראש, במקרה הטוב, או שישרוף לך את כל הרחוב, או שיביא עוד 70 אבדלות וישרפו את כל הרחובות שם. כמו ששרפו אלפי מכוניות בצרפת שהצבנו אותם. הבנתם? לכן אי אפשר עליהם, לא יעזור שום דבר. הדרך הזאת של הטרור ושל ההתאבדויות, אי אפשר עליה. רק המשיח יכול להציל אותנו מהם. תדעו לכם מה שאני אומר לכם. זהו. וזה מה שכתוב בנבואה. למה נקרא שמו ישמעאל? שעתידים בני ישראל לצעוק לקדוש ברוך הוא והוא ישמע אותם בגלל אלה ישמעאל, מרוב הצרות שהם יעשו לנו לפני ביאת משיח. והיום רואים בעולם מה קורה. טוב, אני רציתי לדבר היום קצת על הפרשה שקראנו, פרשת כי תישא. הפרשה מתחילה, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. שומעים? הפסוק הזה כבר מלמד אותנו שני יסודות חשובים מאוד. א', שאתה רוצה לספור אנשים, אסור לספור אנשים. 1, 2, 3. מי שסופר אנשים, מכניס בהם עין הרע. בפעם האחרונה שמישהו עשה כזה דבר, דוד המלך טעה וספר אנשים,
התחילה מגפה ואנשים התחילו למות. הדרך היחידה שדוד המלך הצליח להתגבר על המגפה, על ידי שתיקן תקנה שכל יום יגידו 100 ברכות. ועד היום יש חיוב 3,000 שנה לכל יהודי להגיד לפחות 100 ברכות ביום. מזלנו, למי שמתפלל 3 פעמים ביום, כל תפילת 18 לבד זה 19 ברכות. 19 כפול 3 זה כבר 57. עכשיו ברכות השחר זה כמעט 20. וקריאת שמע של שחרית וערבית, ברכות שלפני, ברכות שאחרי, ברכת המזון איזה פעם פעמיים, זה כמה ברכות, שירותים כמה פעמים ביום, נטילת ידיים, מגיעים ל-100. תמיד מגיעים מעל 100, קצת אתה אוכל פה ממתק פה, שם זה ארוחה, כל מיני דברים שאתה אוכל, אתה איכשהו מגיע ל-100. בשבת זה בעיה, שהתפילות הן מקוצרות, מתפללים רק 7 כל תפילה, במקום 19. נהיה לך מחסור של 12, אמנם יש לך מוסף, זה 4 כפול 7, 28 ברכות במקום 57. חסר לך 29 ברכות. את ה-29 ברכות האלה משלימים על ידי שאוכלים כל מיני ממתקים, אוכל איזה פיסטוק, בורא פרי העץ, אוכל גרעין, בורא פרי האדמה. 5 דקות אחרי זה אוכל קלמנטינה, עוד פעם בורא פרי העץ. איזה חתיכת שוקולד קטנה שהכל נהיה דברו. אחרי 5 דקות כוס מים שהכל נהיה דברו. אחרי רבע שעה כוס קפה שהכל נהיה בברכו. נכנס לשירותים אשר יצר. עוד בא לסעודה, עושה קידוש, מיד עושה נטילה, עושה את בורא פרי הגפן, אין לך כבר עוד 3. איכשהו אתה מגיע ל-100 בשבת. אבל צריכים להקפיד על זה. אבל מה אנחנו לומדים מהפסוק? הפסוק הראשון מלמד אותנו יסוד ענק לחיים. זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו כל דקה בחיים. תראו מה זה. כתוב, ונתנו איש כופר נפשו להשם. השם אמר למשה, איך תספור אותם? כל אחד ייתן מחצית השקל. מטבע של חצי שקל. ואחר כך תספור את המטבעות ותדע כמה אנשים יש. אסור לספור את האנשים. מה עושים היום? סופרים כיפות. אם אתה במקום של דתיים, אתה סופר את הכיפות. אם זה מקום של חילונים, תספור שעונים. אם אין להם שעון, תספור את הנעליים. נעל של זה, אחד. נעל של ההוא, שתיים. נעל של הזה. תספור משהו גשמי. אל תספור בן אדם. מה הסיבה שאסור לספור בני אדם? שסופרים בני אדם, מגבילים אותם. אין לנשמה הגבלה, זה לא אחד, שניים, אי אפשר, אנחנו סופרים בן אדם, בן אדם זה הנשמה, זה לא הגוף. לכן אסור לספור בני אדם. התורה אומרת, ונתנו כופר נפשו להשם בפקוד אותם. שאתה סופר אותם, ברגע שהם נותנים כסף, הכסף מבטל את המגפה. שומעים? כתוב, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. שאתה סופר אותם, אם אתה לא רוצה שתהיה מגפה, בזה שהם נותנים כסף, כסף מחפר, צדקה תציל ממוות. זה יסוד חשוב מאוד מאוד בחיים ובכלל ביהדות. שהרבה הרבה פעמים מצאנו שאנשים שנתנו איזה סכום צדקה, חייהם ניצלו. היה עליהם גזר דין מוות, לא עלינו, והם נתנו צדקה. הגמרא מביאה מעשה עם בנימין גבאי צדקה, שהתייבשה לו הקופת צדקה, לא נשאר כבר כלום. בא איזה אלמנה עם 7 ילדים, ביקשה ממנו צדקה, הקופה ריקה. אמרה לו, אם לא תיתן לי, אני מתה, אני ושבעת בניי מתים. נתן לה את הכסף הקצת שהיה לו משל עצמו. לימים חלה אותו בנימין ועמד למות, ובאו, אמרו בשמיים, בבית דין של מעלה, זה יחיית האלמנה ושבעת ילדים, ואתה רוצה ככה לקחת אותו בגיל צעיר, מיד ביטלו לו את הגזר דין והוסיפו לו 22 שנה לחיים. הגמרא מביאה את המעשה הזה עם בנימין. לפעמים בן אדם, לא עלינו, נגזר עליו אפילו גזרה בראש השנה שבתאריך כך וכך הוא נפטר. ואז איזה כמה ימים לפני בא אליו איזה מסכן אחד שצריך עזרה, והוא רץ, עזר בשבילו, שילם כסף, תודה, שילם. בלב רחב, מיד הקדוש ברוך הוא קורא למלאך המוות ומבטל את הגזרה. עד כדי כך, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, צדקה, לא כתוב צדקה תציל במשפט. פשוט שצדקה מצילה במשפט. כתוב צדקה תציל ממוות. מפירוש כבר המוות נחתם,
יש לך גזירה לא עלינו של מוות, נתת צדקה, לא מדברים שנתת איזה מטבע עלוב, כן? עשית טובה, הוצאת שקל מהכיס, לא. אמרו לי פעם אחת, צריכה לחוב בכיס. בדיוק. זה החזון איש אמר, שברגע שאתה נותן צדקה והסכום כואב, כואב לך, סימן שהצדקה הזאת מועילה בשמיים. בן אדם שיש לו מיליון דולר בחשבון בנק מזומן, ונותן עכשיו 20 שקלים צדקה, זה מזיז לו. אבל אם נתן 2,000 דולר, זה מתחיל להזיז לו. אפילו שיש לו מיליון. או, 2,000 דולר, וואו. זה בכל זאת זו, כן. אתה חושב כאילו אתה קמצן כזה, לא? אתה אמור לחשוב עליו? תראה, קודם כל רוב האנשים קמצנים. זה נותן לי דוב לב. אתה צריך לדעת שכמעט כל האנשים בעולם קמצנים. כמעט כל האנשים. אפילו אני יודע שיש אנשים שעכשיו שומעים אותי, אומרים, מה הוא מבלבל? אני לארג'. אם באמת תדע מה הדרישות של התורה בשביל באמת להיחשב לאדם נדיב, מה שנקרא בלשון העם לארג', אתה תצחק על עצמך. אתה רחוק מלהיות לארג'. הבנתם? חוץ מזה, מה זה לארג'? אחד שהוא לארג' על עצמו ועל הילדים שלו, זה לא נקרא לארג'. על אנשים זרים זה נקרא לארג'. על מסכנים, על עניים, על יתומים, על אלמנות. אחד שיכול לקנות מכונית מפוארת, ובמקום זה מעדיף לתת למסכנים שאין להם. או לעמלי תורה. זה נקרא בן אדם שנותן. מה? אחד שקונה לילד שלו גלידה. מה? זה הענה הכי גדולה לאבא לראות את הילד הקטן נהנה שקנית לו משהו. או אופניים. זה לא, זה גם קמצנים נהנים, כשרואים שהילדים שלהם, אומנם יש גם קמצנים שאפילו הילדים שלהם אין להם שום הנחות, כן? אבל רוב האנשים הם מתקמצנים. מה הראיה? הראיה, שאתה בא לאנשים לבקש מהם כסף, ברוב הפעמים הם לא נותנים. לא נותנים. אם אנשים היו לארג'ים, תגידו לי איך כמות התרומות לדיסקים שמצילים נשמות יום ולילה בלי הפסקה היא כל כך קטנה. לפי ההיגיון, אם אני מסתכל ואני רואה שלפני שבוע היה לי 1,250,000 צפיות רק בדף של הפייסבוק לבד בשבוע. צילמנו את זה כדי שאנשים לא יגידו לא ייתכן. כי באמת בדרך השכל זה באמת לא ייתכן. מדינה של 6-7 מיליון אנשים בשבוע אחד 1.25 מיליון צפיות רק בדף של הפייסבוק. בלי כל שאר הדפים האחרים באנגלית, ברוסית, בספרדית. בספרדית, בלי כל אלה, רק העברית, בלי כל האתרי יוטיוב, בלי כל הדיסקים, בלי תוכניות רדיו, בלי האתר שלי, divineinformation.com, בלי תורה anytime, בלי כל זה. יחד עם זה, זה מדובר עם על כמה מיליונים. אז אם היה לך אפילו 100,000 צפיות, סביר היה להניח שאחוז מהם יתרמו להצלת נפשות? איך זה לא קורה? איפה כל אלה שהם אומרים שהם לא קמצנים? איך ייתכן? הרי קודם כל השכר הזה בשמיים הוא הכי גדול. אין שום מצווה שתשווה לעשות שבכסף שלך זיכית להציל יהודי שנהיה שומר שבת ובזכותך הוא לא יתחתן עם הגויה. ובזכותך הוא יניח תפילין כל יום. בזכותך הוא יתחיל לאכול כשר כל יום. בזכותך הוא יתחיל להתפלל. בזכותך הוא בעצמו ייתן צדקה. בזכות הכסף שלך כל החיים שלו ניצלו. ויודעים את זה הרבה מהמאזינים, והם לא נותנים. אמנם יש יצר הרע חזק מאוד לא לתת לקירוב, זה נכון, אבל לא מדובר שיתנו, לא מבקשים מהם מיליונים, וגם לא מאות אלפים, וגם לא אלפים. סכומים שאפשר לעמוד בהם, גם זה לא קורה. בודדים, בודדים הם האנשים שנותנים. בודדים. זה, סליחה שאני אומר את זה, זה ממש בושה. לפעמים אני רואה גויים, אני ראיתי למיכאל שנסענו במכונית, התחלנו לדבר, בדיוק קיבלנו תרומה מערבי. ערבי שולח לי תרומה, אמרתי לו, תראה מיכאל, ערבי שלח 180 דולר. ערבי ממדינות ערב. אמרתי לו, ערבי שלח תרומה, איך אנחנו לא יקרקפו אותנו ביום הדין? איך? ערבי, ערבי, ישמעאלי שבגנים שלהם, ישמעאל, אני לא צריך להגיד לכם מה ישמעאל, מי זה ישמעאל, כן. אני מראה לו גויים אחרים שתורמים כספים. אני אומר לו, תראה מה זה, גוי אומר, אני רוצה לתת כסף כדי שתחזיר עוד יהודים בתשובה. ויהודים לא יבינו כזה דבר, איך ייתכן כזה דבר? לכן כל מי שחושב שהוא לארג' תחשוב שוב. ברוב המקרים תראה שזה לא נכון. בן אדם שואף את הכרס שלו, זה לא נקרא שהוא לארג'. זה בעל תאווה.
פשוט מאוד, הוא קמצן, מצד שני הוא בעל תאווה, תאווה התגברה על הקמצנות. זהו, זה לא אומר שהוא לא קמצן. תגיד לו, תן עכשיו חצי מהסטייק שלך לזה שיושב פה ברחוב רעב, זה כבר סיפור אחר. מה? אני אתן לו? הבנתם? לכן הקמצנות זה נגף, אין מה לעשות. אבל אנחנו למדנו מכאן, מהפסוק הזה, שני דברים. אסור לספור אנשים כי אתה מכניס בהם עין הרע והם יכולים למות. שתיים, כשנותנים כסף, הכסף מגן. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר שיתנו כסף ותספור את הכסף ולא יקרה שום דבר רע, כי זה חוק בטבע. סופרים בני אדם, יכולה להיות מגפה. מה הסיבה שהשם אמר לתת מחצית השקל? מה הסוד של המצווה הזאת? הרי יש כבר מצוות צדקה. יש מעשר שצריך לתת 10%, יש חומש שצריכים לתת 20%, יש מצוות צדקה, יש מצוות חסד, יש כל כך הרבה מצוות כבר בתורה. מה עכשיו פתאום נפלה עלינו מצווה של מחצית השקל? מה עכשיו? מה זה? כמה זה היום בימינו? נגיד 2 שקלים, 3 שקלים. העשיר לא ירבה והעני לא ימית. אני חייב לתת, והעשיר, עכשיו העשיר אומר, חבר'ה, מה אתם עושים מני צחוק? אני, יש לי חברה של מיליארד דולר, אתם אומרים לי, תן 0.5 שקל. אני רוצה לתת סכום יפה, תגידו לי, הנה, קחו 18,000 דולר. מה זה? הרי זה הולך לבית המקדש. מה עושים בכסף הזה? מממנים את הקורבנות של המוספים, קורבן מוסף. מתי מקריבים קורבן מוסף? מלשון תוספת, בשבת, יום כיפור, ראש חודש, חגים, חול המועד. יש ימים בשנה שבהם היו מקריבים עוד קורבן לזכר המאורע, שזה החג. זה נקרא קורבן מוסף. לכן היום מתפללים תפילת מוסף, כי היום במילא אין קורבנות, אין בית מקדש. כל הקורבנות הוחלפו בתפילות. תפילת שחרית, קורבן התמיד של שחרית. תפילת מנחה, קורבן התמיד של בין הארבעים. תפילת ערבית, זה יעקב אבינו תיקן לתפילת ערבית. אברהם תיקן מתפילת שחרית, זמן תפילת שחרית. יצחק תיקן זמן תפילת מנחה. יעקב תיקן זמן תפילת ערבית. אברהם, האות השנייה באות שלו זה בית, בוקר. יצחק, האות השנייה בשם שלו זה צדיק, צהריים. יעקב, האות השנייה בשם שלו זה עין, ערב. אברהם, התחום שלו זה הבוקר, והשכם אברהם בבוקר. יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה, מתי זה היה? בין הארבעים. יעקב, וישכב יעקב ללון בלילה, והנה מלאכים עולים ויורדים. יעקב, הטריטוריה שלו זה הלילה. אברהם זה סימן לחסד, איש החסד. יצחק, דין, אמת, דין. ויעקב, האמת, איש האמת. תיתן אמת ליעקב, ככה כתוב. זאת אומרת, כל אחד מהאבות זה טריטוריה בפני עצמה, זה קטגוריה בפני עצמה. שאלה עכשיו היא, מה פתאום הקדוש ברוך הוא צריך את המצווה הזאת? הרי לעשירים זה לא מזיז לתת מטבע. העניים, זה דבר שהם יכולים לעמוד בו, ממילא הם נותנים צדקה, גם בלי זה הם צריכים לתת, מעשר. אז מה עכשיו הכי החשבון פה שכולם ייתנו 0.5 שקל? וזה דווקא הגברים. ודווקא מגיל 20 עד גיל 60. ילדים לא צריכים לתת. ילד מ-18, אפילו שהוא עובד כבר יש לו כזה, לא נותן. מגיל 20 עד גיל 60. זקן מיליארדר לא נותן כלום. זקן בן 80 עכשיו. שומעים? אם היום היה המצווה הזאת, באים לשמעון פרס, אתה פטור. מה? מה אני? יש לי ברוך השם 0.5 שקל לתת. הם פטור. באים ל... אני יודע מה, איך קוראים למיליארדר הזה? עזריאלי, לא יודע. תן, צוחק, אומר, מה אתם מבזבזים לי את הזמן? עד שאני אחפש עכשיו מחצית השקל, אני כבר אפסיד $1,000 בזמן הזה. מה, נכון או לא? זה לא, מה? בואו אני אגיד לכם מה הסוד של המצווה הזאת. משקלו של העגל, העגל, הרי בפרשה הזאת כתוב על עגל הזהב. הולכים לעשות תכף את עגל הזהב. כמה זמן אחרי ששמעו את הקול של הקדוש ברוך הוא, עשו את העגל? כמה זמן? ל-40 יום בדיוק. כתוב, ויראו כי בושש משה לבוא. משה אמר להם שבעוד 40 יום אני ארד מהר. הוא התעכב בכמה שעות.
ראו ככה, ביקשו מאהרון שיעשה להם עגל מסכה. בדיוק 40 יום. לפני 40 יום שמעת את הקדוש ברוך הוא. עכשיו אתה עושה עגל? מה הולך פה? כמה היה משקלו של העגל? 120 קנטורין. מה זה קנטורין? קנטור אחד שווה, זה מידה קדומה. קנטור אחד שווה 100 דינרי שקל זהב. דינר קטן שקל זהב, 100 כמוהו שווה קנטור אחד. אמרנו שיש 120 קנטורים, זה 12,000 שקלי זהב, שקלים של זהב, 12,000. שקל של זהב, כמה שקלים של כסף הוא שווה, כמה דינרי כסף? היום בימינו 75. אונס, אונס זה 28 גרם. אונס, כזית, זהב, עולה בסביבות 1,300 דולר. כזית, כסף, 18 דולר אני חושב, 20 דולר. משהו כזה, כן? כמה קילו זה היה? עכשיו תראו טוב. שקל אחד זהב בזמנם היה שווה 25 שקלי כסף. כל שקל מטבע זהב שווה 25 מטבעות של כסף, אבל כסף טהור. כמו המטבעות שאנחנו נותנים לכהן. היום כשעושים פדיון הבן, נותנים לכהן 5 מטבעות כסף. זה אז בזמנו כשאני עשיתי לבן שלי לפני 20 שנה, זה עלה לי 75 דולר. זאת אומרת, 15 דולר עלה לי כל מטבע כסף אז. לא יודע, היום זה אולי אפילו פחות. לא בערך אותו מחיר, לא משנה, אבל זה מטבעות כסף טהור. אז 25 מטבעות כסף שוות למטבע אחת של זהב, בזמנם. אז מה אני, למה אני אומר לכם עכשיו את החשבון הזה? זאת אומרת, העגל, עגל הזה היה 300,000 שקלי כסף. הבנתם למה או לא? 12,000 כפול 25, כמה זה? 300. 300,000, בדיוק. אם צריך לתת 300,000 שקל של כסף כנגד החטא של עגל הזהב כדי לחפר עליו, לחלק ל-600,000 גברים, כמה כל אחד צריך לתת? מחצית השקל. הבנתם את החשבון? זה הסוד של מחצית השקל. היום בזמננו עושים את זה בפורים, שמים סלסלאות, אבל צריכים להגיד זכר למחצית השקל, לא מחצית השקל. אין לנו היום מצווה של מחצית השקל. אין בית מקדש, אין קורבנות מוספין, אלא היום צריכים לומר זכר למחצית השקל. יש הרבה לא שמים לב, טועים. אומרים זכר, צריכים להגיד זכר למחצית השקל. יש שאלה, שאלה קצת קשה. אם רואים שהכספים האלה של מחצית השקל הלכו לקורבן מוסף, נתנו אותם רק הגברים, מגיל 20 עד גיל 60, לא נשים. ואנחנו יודעים שהיום תפילת מוסף זה כנגד קורבנות מוסף. יוצא מזה שנשים פטורות מתפילת מוסף. זה באמת הדין. אישה חייבת בשני תפילות ביום, שתי תפילות, תפילת שחרית, תפילת מנחה. יש אומרים, רמב״ם, אור לציון, בעצם אור לציון אומר שנשים צריכות שתי תפילות, אבל הוא מביא את הרמב״ם, ושם ברמב״ם זה מוכח שצריך רק תפילה אחת לאישה. מהתורה חייבים לפחות תפילה אחת ביום. מדרבנן יש לנו שלוש תפילות, שחרית, מנחה וערבית, אבל מהתורה מינימום תפילה אחת ביום. וזה באמת מה שאישה חייבת בה. המביא הרב בן ציונה בשאול זצ"ל, שעד רבה הוא מוכיח שאישה צריכה שני תפילות, שחרית ומנחה. זאת אומרת, זה מחלוקת הפוסקים. אישה עם יראת שמיים, יש כאלה גם מתפללות שלוש תפילות. מתפילה אף אחד עוד לא הפסיד מלבקש ולשבח את השם. מה זה תפילה? משבחים את השם, מבקשים את כל צורכנו, ומונעים מעצמנו צרות, מחלות, בעיות, הפסדים וכו'. אז מה אתה מפסיד? מה? וגם אם תגיד שהתפילה לא התקבלה, עדיין העשר דקות שעמדת בתפילה מול השם, כל מילה שדיברת איתו זה מצווה מהתורה. אז מה הפסדת? אז אתה בעולם הבא תקבל שכר, זה שהתפללת. אז איך שאתה לא מסתכל על זה, זה רווח יפה. בכל אופן, תשמעו טוב. הוא אומר ככה,
אם נשי, אז ממילא אישה, הן לא צריכות לתת מחצית השקל, אז הן פטורות ממוסף. האם נאמר שגם ילדים מתחת לגיל 20 פטורים גם כן מתפילת מוסף? גם הם היו פטורים מלתת מחצית השקל. סקנים מעל גיל 60 פטורים לתת מחצית השקל? מגיל 60 עד גיל 120, הם גם לא צריכים לתת מחצית השקל. אז מה נגיד, שמי שהגיע לגיל 60 פטור מתפילת מוסף? הרי אנחנו יודעים שזה לא הדין. אלא התשובה היא, יש הבדל בין נותנים שקלים למימון קורבנות מוסף, שאתה מממן את זה, לבין שאתה צריך בעצמך להקריב. אמנם, קורבן מוסף זה לא קורבן שכל יהודי מקריב לחוד, זה קורבן שמקריבים בבית המקדש וזה של כל עם ישראל. וממילא כיוון שמי שתורם לכסף לקורבנות נחשב שהוא השתתף בקורבן מוסף. השאלה אם אדם לא תרם כסף לקורבנות מוסף ועשו קורבן מוסף בשביל כל עם ישראל, זה לא הועיל לו? ודאי שהועיל לו, הרי הוא חלק מעם ישראל, נכון? אם לדוגמה 100 איש החליטו לבנות בית הכנסת, כל אחד נתן סכום כסף, אבל באים להתפלל שם 200 איש עכשיו. אז מה, 100 שלא שילמו על הבית הכנסת, התפילות לא מועילות להם? בגלל שהם לא מימנו את הבניין? מועיל להם. לאלה שמימנו את הבניין, יש יותר שכר שהם בנו את בית הכנסת. אבל כל מי שמתפלל שם בבית הכנסת, מועיל לו. ואם השליח ציבור התפלל בשבילי, מועיל לי. ממילא יוצא מכאן, שמכאן לא מביאים ראייה, וכל ילד מגיל בר מצווה והלאה, מחויב בתפילת מוסף, ואפילו קודם לכן, כיוון שהוא עדיין חייב שאביו יחנך אותו, אז ממילא כולם מגיל 6 ומעלה כבר מחויבים להתחיל להתפלל, וככל שהם עולים בשנים מלמדים אותם עוד ועוד ועוד, עד שמגיעים לגיל בר מצווה הם שולטים כבר בכל התפילות וכו'. יש עוד עניין פה בפרשה, כתוב בזוהר, תשמעו טוב, כתוב כך, אמר רבי שמעון בן לקיש, ריש לקיש, ומה זו? כגפן נמשלה, עם ישראל משול לגפן. זמורות שבה אלו בעלי בתים, אשכולות שבה אלו תלמידי חכמים, עלים שבה אלו עמי ארצות, כנוקנות שבה אלו רקנים שבישראל. זאת אומרת, מפרקים את העץ הגפן, גבעולים, עלים, הענבים עצמם, כל מה שיש, יש כאלה תאלה, כמו טלטלים כאלו, כנראה שזה מה שהם קוראים כנוקנות. שומעים? כל אחד מהם משול כנגד יהודי אחר. יש יהודי תלמיד חכם, יש יהודי עם הארץ, יש יהודי ריק, אין בו כלום. יש יהודי מלא, גם דרך ארץ, גם תורה. כל, זאת אומרת, יש כל מיני סוגים. ישראל נמשלו לגפן. טוב, עכשיו השאלה היא כזאת. התלמידי חכמים חייבים להתפלל על העלים. מי זה אמרנו העלים? העמי ארצות. כי אלמלא העלים לא יהיה גם אשכולות. מה הכוונה? בשביל מה יש עלים? העלים מגנים. צריכים גם תעלים בעץ. אם לא היה צריך עלים, לא היה תעלים. גבעול, צריכים גם גבעול. כל מה שיש, צריכים אותו. אם לא היה עמי ארצות, כאלה שלא לומדים תורה, מי היה עושה כבישים? מי היה מתקן את הבורות? מי היה פקידים בדואר? מי היה פקידים במשרד הפנים? מי היה מדפיס פספורטים? מי היה מטיס מטוסים? מי היה עובד פקיד בבנק? מי היה עושה את כל הדברים האלה? אם כל עם ישראל היו רבנים גדולים, כל אחד מינימום הרב שטיינמן או הרב קניאבסקי, אז מה, הרב קניאבסקי יישב בדוח וידפיס על הבולים? ודאי שלא שייך, הוא מכור לתורה, הוא לא יכול להפסיק. אם כל עם ישראל היו ככה, היינו בבעיה לכאורה. ממילא תשאל, או הנה, אז אתה רואה שחלק מאיתנו צריכים להיות עמי ארצות. התשובה לא נכון. מי אמר לך להיות עם הארץ? בכסף צריכים עניים, צריכים עשירים. אף אחד לא אומר, טוב, כיוון שצריכים עניים, אני מתנדב להיות עני. מי יעשה כביסה? מי יסלול כבישים? מי ינקה את הפחי זבל? מי יסיע אוטובוסים? צריך מישהו גם בשביל 4,000 שקלים בחודש. אני מתנדב. זה אף אחד לא מתנדב. כולם רוצים להיות, אני יודע מה, אריסון ולבייב וכל האחרים. נכון או לא? אבל שזה מגיע לתורה, משום מה נראה לי שכולם מתנדבים לנקות פחי זבל. מה קרה?
למה אתה לא בא ללמוד תורה שתהיה גם אתה הרב עובדיה או הרב קניאבסקי? למה? כי זה קשה, מה? 80 שנה אני אשב ילמד, מהבוקר עד הלילה ישבור את הראש? עזוב אותך, תן להסיע אוטובוס, לשמוע קצת דיסקים באוטו, גם זה יותר מדי. זה המציאות. אבל תשמעו דבר מדהים. בזוהר כתוב, מדברים על הצדיקים ועל הרשעים. צדיק משהו לשושנה, שושנה בין החוכים, חוכים זה הקוצים האלו, כן? כל שושנה יש לה קוצים, שימו לב. עכשיו, כתוב בשיר השירים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. דודי זה הקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי זה הקדוש ברוך הוא. ירד לגנו, לעולם הזה, והוא מלקט את השושנים. מי זה השושנים? הצדיקים הגדולים, שיש להם גם צבע יפה, גם ריח טוב. שמעשיהם הולכים, זה קידוש השם, מריחים טוב, והם מלאים בקוצים, מלא קוצים ודרדרים וכל מיני עשב. הקדוש ברוך הוא לוקח צדיק אחד במקום 10,000 רשעים. למה? לתת להם זמן שיעשו תשובה. מה עם הצדיק? הולך למקום שלו בגן עדן, אל תדאג לו. זה מה שנקרא ללקוט שושנים. אחד כמוהו שקול כמו 1,000 רשעים או 20,000 רשעים, במעשים. לכן השם לוקח אותו, במקום שעכשיו תהיה טרגדיה, כמו איראן, רעידת אדמה, 20,000 הרוגים, צונאמי, 500,000 הרוגים, מלחמת אזרחים בסוריה, 300,000 הרוגים, כל מקום בעולם שהשם מנחית, מנחית במאות אלפים. אצלנו, ברוך השם, בלי עין הרע, בלי לפתוח פה לשטן, 20, 10, 7, 2, כל הארץ רועשת וגועשת. אם יש פיגוע ונהרגים 7, כולם באבל טוטלי. פה באמריקה ירו באיזה 7 איש, אף אחד בכלל לא אכפת לו בכלל. שם מוזיקה, כאילו לא קרה כלום. מי זה מעניין פה בכלל? אנחנו חיים פה, אנחנו רואים מה הולך פה. יש כאן מישהו שיושב ובוכה, שרצחו פה איזה 7 באיזה בית ספר שירו בהם? סתם, אנשים מסתכלים על זה בטלוויזיה, מתעצבנים, וזהו. אין פה. יום הזיכרון כאן באמריקה, זה יום של מנגלים. מילא אצלנו יום העצמאות זה יום של מנגל. אצל האמריקאים יום הזיכרון זה יום של מנגל. ממוריאל דיי, כולם בחופשה ומנפנפים. זה אמריקה. קום להשב, יש אמנם פה ושם כמה תקסים שבא אובמה עושה את עצמו כאילו אכפת לו, אבל במציאות זה סתם פיקניק. שומעים? תשמעו טוב. אומר הזוהר, אומר ככה, אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים. מה השושנים שאלמלא הקוצים אין השושנים מתקיימות? כך אלמלא הרשעים אין הצדיקים ניכרים. למה העולם מלא בעמי ארצות, מלא ברשעים, מלא בחוטאים, מלא באנשי שקר, מלא בכל מה שאתם רק רוצים? למה? כדי שאתה רואה צדיק אחד בסדום, אתה מבין מה זה להיות צדיק. אם כולם היו צדיקים, כל העולם היה רב שטיינמן, כולם. מי היה מעריך צדיקות בכלל? כולם צדיקים, מה? לא ראינו מהעולם רשע, מה? נולדת למציאות כזאת, כולם צדיקים. אין אף אחד שמתפעל. למשל, אני אקח אותך למאה שערים, תראה שם כמה צדיקים, איך הם מתפללים ואיך הם בוכים, תהיה בהלם. תעמוד רבע שעה עמום, איזה אנשים, איזה מדרגות, אבל אנשים שם בשכונה, אף אחד לא מתפעל, גדלו איתם, אין נביא בעירו, כולם פה ככה, מה? אבל אחד שבא מבחוץ, משתגע, מתפעל. ראיתם פעם אחד, בעל תשובה, מיד גידל זקן, גידל ככה שני פאות, שם כובע, חודש וחצי הוא בישיבה, עוד לקרוא רשי הוא לא יודע. הוא בא לבית כנסת של מודרנים, כל אחד יש לו כיפה בגודל של שקל, חצי שקל, ככה, בין הטלטלים, ככה וזה, סנדלים, ג'ינס קרוע, יושבים כל המודרנים, ככה מתפללים בין טקסט לטקסט, אימייל לאימייל, בין לשמוע חדשות, אומרים איזה שני פסוקים, פתאום נכנס הבעל תשובה הזה עם הכובע והזקן, מיד בא אליו הגבאי, כבוד הרב, בוא בבקשה, ובי אותו לכיסא שם על הבמה. אומר לו, לא, לא, בסדר, עזוב. אומר לו, כבוד הרב, בוא שם. מה כבוד הרב? הוא סך הכל חודש וחצי דתי. אבל הוא בא לישיבה, הייתה לו קפיצת הדרך. עלה ממדרגה של איציק מהשכונה, כבר הוא כבוד הרב.
למה הוא, למה מתפעלים ממנו? כי הוא דמות יוצא דופן. פה אף אחד אין לו זקן. פה לכולם יש כיפות בגודל של שקל. פה כולם לבושים ככה חופשי. פתאום בא להם זה עם התחפושת שלו. כבר ישר חושבים, נשקים לו את היד, כבוד הרב, יש לי בת חולה, אולי תתפלל עליו, תן לו איזה ברכה. אומר, סליחה, אני לא כבוד הרב, אני לפני חודשיים הייתי בשנקין, מסתובב עם הגיל. איזה כבוד הרב. הם לא מוכנים לקבל. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. רק כמו שרואים אחד עם זקן וכובע, ישר כבוד הרב, יש לנו השכרה מחר, אולי תבוא לתת דבר תורה. הוא לא יודע לפתוח ספר עוד. אבל זה המציאות של העולם. מה אני אומר לכם פה? שאתה מלא באזור של רמאים, פתאום אתה רואה אדם אחד ישר כמו סרגל. לא נוגע בלי רשות, לא, לא, שום דבר. אומרים לו, כך, כך, חופשי. אומר, לא, זה לא שלי, אני לא נוגע. כך, הנה, יש פה עד של מישהו. לא משתמש, זה לא עד שלי. לא ביקשתי רשות. תעשה טלפון. איפה בעל הבית? לא פה. איך אני אשתמש בלי רשות? מה? הגזמת? מה זה טלפון? חייך, זה אפילו לא עולה 10 אגורות. מה אתה? טלפון גם כן, אל תהיו פנאטים, נו! אז אתה פתאום מסתכל, אתה אומר לעצמך, וואו, תראה, זה ישר הבן אדם הזה. מה גרם שאתה מתפעל ממנו שהוא מוקף ברשעים? אם כולם היו כמוהו, מי היה מתפעל מיושר? אם כל האנשים בעולם היו יפים, מי היה מתפעל מיופי? אם כל האנשים בעולם היו בריאים, שרירים, ככה, ספורטאים, מי היה מתפלל מזה? זאת אומרת, כדי להבליט משהו חיובי, השם ברא שבעולם הוא תמיד יהיה מוקף בהרבה בררה, פסולת. אותו דבר בשדה, מלא מלא דרדרים וקוצים ועשבים, שושנה, סביון, ככה זה העולם. זה מה שהזוהר אומר. הזוהר אומר, ויש גם לזה ראיה בתנ"ך. אליהו הנביא חיפש מקום לישון, הוא בא אצל איזה אלמנה אחת. היה לה בן חולה מאוד. הוא דופק בדלת, נכנס, יש לכם מקום בשביל לישון, כן. מה אומרת לו אלמנה? היא אומרת לו, מה לי ולך איש האלוקים? באת אליי להזכיר אבוני ולהמית את בני? מסכן מה, ממתי נביא בא עכשיו בשביל להזכיר את האבון שלה? אלא מה? זה כתוב במלאכים א', פרק י' ז', פסוק י' ח'. כלומר, בשל צדקותו הרבה של אליהו, שהיה איש האלוקים. אליהו או אלישע? אליהו. גם אלישע הלך לאישה אחרת כדי שכב והחיה את הבן שלו, לא היה להם מה לאכול, אמר תביא את הסירים. זה משהו אחר, זה שני מעשים. אליהו, ברגע שהאישה אמרה לו את זה, מה רואים מכאן? אף על פי שהאישה הזאת לא הייתה רשעית, הוא לא היה בא לישון בבית של אישה לא צנועה או פרוצה או מחללת שבת, זה ברור, כן? אלא כיוון שעכשיו אני עומדת לידך, זה מביא עליי כתרוג. עכשיו אתה יושן אצלך איזה צדיק גדול בבית, מצד אחד זה כבוד גדול, אתה מכניס אליך צדיק לבית, זה דבר גדול. מצד שני זה מעורר עליך, עכשיו אומרים, השטן אומר בשמיים, תראה את זה ותראה את זה. תראה את זה, איזה שעה הוא קם בבוקר, תראה את זה. תראה את זה, איך מתפלל, תראה את זה. תראה איך זה, איך נוטל ידיים, תראה את זה. תראה איך זה, איך מברך ברכת המזון, תראה את זה. זאת אומרת, אתה מתחיל להרגיש כמה האפסות שלך גדולה כשאתה עומד ליד בן אדם גדול. אז אתה מבין, אתה אומר, וואה, אני חי בדמיונות אני. אני חשבתי, אני יודע, לומד וזה, אני עכשיו לידו כמו קוף ליד בן אדם. אז ממילא היא אומרת לו, תראה, בעצם זה שאתה פה, אתה כבר מעורר עליי כתרוק בשמיים, עוד חס וחלילה, הבן שלי ימות. שומעים? זאת אומרת, שיש לך רע וגרוע, הרע נחשב לטוב. ביחס לגרוע. זה מה שנקרא, כשאין עורב, כשאין זמיר, גם עורב יחשב לזמיר. שומעים? אין עכשיו מי שישיר. יש אחד שביום רגיל הוא נשמע כמו עורב, אבל כיוון שאין חזן פה, הוא עדיף על האחרים. האחרים גם לא יודעים להתפלל. אז לוקחים את העורב שיהיה חזן, כי כרגע אין מישהו יותר טוב, מה יעשו? טוב, לפני שנסיים, כתוב ככה,
ושמרו בני ישראל את השבת לעשות, זה גם כן בפרשה מופיע. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ומה שביעי שבת ויהי נפל. מה זה נקרא לעשות את יום השבת? עיקר השבת זה לשבות ממלאכה. אבל צריכים גם לזכור את השבת, לכבד את השבת, לענג את השבת. מה זה נקרא לעשות אבל? לענג יודעים, לכבד יודעים, לזכור יודעים, לשבות ממלאכה יודעים. מה זה לעשות את השבת? לשמור אותו כמו שצריך. לעשות אותו שבת. הכוונה, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. השבת זה לא סתם מצווה. יש שני מצוות ביהדות שאם אתה לא שומר אותם, אתה מאבד מיד את היהדות שלך. מה הם? שבת ועבודה זרה. מה, אני גוי? מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר, זה ההלכה בשולחן ערוך, בספר החוקים היהודי. שומעים? עכשיו, עובד עבודה זרה, עובד עבודה... בפרסיה. כולם בפרסיה, אין אף מחלל שבת בעולם שהוא לא בפרסיה. כולם. אתה מכיר חילוני שמתחבא בשירותים לחלל שבת? אתה מכיר דתיים שעושים. דתיים, אז הם אתה צודק. הם אולי מתביישים מההורים. מציאות היום שהמחללי שבת המוצרים הם לא מתביישים מאף אחד. נוסעים במכונית, מדברים בטלפון, טלוויזיה רועשת. מה, הוא מתבייש מהשכנים? אפילו יש לו שכנים דתיים, הוא לא מתבייש. הוא נוסע לאוטו, נכנס לאוטו בשבת, אין לו שום בושה. אם יש כאלה, כמו שאתה אומר, שמתחבאים ועושים את זה, אז אנחנו לא יודעים, זה הם עדיין גויים לכל דבר בשמיים, מבחינת זה. אנחנו רק לא יודעים לנקוט נגדם צעדים כמו שההלכה מחייבת, כי אני לא יודע, איך אני אמור לדעת? הוא שם זקן ופאות, אני צריך לדעת שהוא מחלל שבת? אני לא יכול לחשוד בו, נראה כחרדי, מה אני יודע? זה שהוא בסתר מחלל שבת, בסדר. זה השם כבר ייפרע ממנו בסתר, אל תדאג. אבל המציאות היא שאם אני יודע על בן אדם שהוא מחלל שבת, יש לי חיובים בהלכה איך להתנהג עם אדם כזה. מה מותר לעשות איתו, מה אסור לעשות איתו, כל מיני דברים מסוימים, זה כל, לכל דבר יש הלכות. אבל מה אם הבן אדם מתנדד? שבת כן, שבת לא. שבת כן, שבת לא, זה נקרא מחלל שבת. זה כמו להגיד אחד, זה כמו שאתה אומר לי, מה עם אחד שלפעמים רוצח, לפעמים מצליח לא לרצוח? הוא רוצח. מה עם אחד שלפעמים אונס, אבל לפעמים הוא מצליח להתגבר ולא לאנוס? הוא אנס. מה עם אחד שלפעמים אוכל טרף, ולפעמים אוכל כשר? הוא אוכל טרפות ונבלות. זה שגם עושה דברים טובים. אין רשע בעולם שלא עושה גם דברים טובים. שכחו מזה, אין. סדאם ליטף לילד את הראש, ראיתי במו עיניי. כן. כל מיני, עשו דברים טובים. אתה יודע מה, אתה יכול להגיד שהוא לא עשה פעולה אחת חיובית כל החיים שלו? אין כזה דבר. אלא מה המציאות? שמעו טוב. כתוב כאן, ושמרו בני ישראל את השבת. כתוב כאן, כה אמר השם לסריסים, אשר ישמרו את שבתותיי, והביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי. מי שישמור שבת בזמן שהמשיח יבוא, ותהיה תחיית המתים, ויבנה בית המקדש השלישי והסופי, אלה ששמרו את האות איתי, שמרו את השבת, אני אביא אותם לבית המקדש כדי שיסמכו ביחד עם כל הצדיקים שהיו בדורות הקודמים. מי שלא שמר שבת, הוא בכלל לא יהיה, לא יקום. ורבים ישני אפר יקיצו, הגמרא אומרת רבים אבל לא כולם. מי ששמר את המצוות העיקריות, שומעים? או שכתוב, הובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, למי שחזר בתשובה, לא מי שרשע. בזמן שהמשיח יבוא ואנשים רשעים עוברים על חוקי התורה, בלי חשבון בכלל, המשיח לא בא בשבילם, שיהיה ברור, כן? אז כתוב כאן, תשמעו טוב, כתוב כאן ככה, אז בעניין שבת כתוב אך את שבתותיי תשמורו. כן, שומעים? יש כל מיני וריאציות איך זה מופיע בתנ"ך. 12 פעמים בסך הכל זה מופיע בתנ"ך, בתורה, סליחה.
בתורה 12 פעמים. יש רק דבר אחד שמופיע יותר, זה לאהוב את הגרים. לכבד אותם, לא לגנוב מהם וכולי. הכל ביחד 36 פעמים על הגרים. גרי צדק. נסיים בדבר האחרון להיום. מעשה העגל. יש כאן דבר שהוא לא ברור. כתוב וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. מתעכב הכוונה. אמר להם, אני בעוד 40 יום חוזר. היה כבר 40 יום ושש שעות. שש שעות עיכוב. ויקהל העם על הארון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. זאת אומרת, תן לנו משהו מוחשי שנוכל ככה להתחבר אל האל דרכו. כי הם, מה היו? היו מאמינים בכבשים, היו מאמינים בכל מיני, בנילוס. מי זה המצרים? מי בא לארון? ערב רב. הקדוש ברוך הוא בא אומר למשה, רד כי שיחת עמך, לא עמי. פעם יחידה בתורה שקורה, הקדוש ברוך הוא לעם, עמך זה פה. כל שאר המקומות, עמי או עם ישראל. פה עמך, העם שאתה גיירת על דעת עצמך. הם כבר הרגו את חור, האחיין של אהרון. אהרון רואה, אם אני אתנגד להם, גם אותי יהרגו. משה לא יורד משום מה. אני האחרון שנשארתי פה להשגיח. יהרגו גם אותי, הלך עם ישראל. הם השתלטו על העם אלה. מי אלה? מצרים פה שיצאו עכשיו במצרים. ממילא אהרון אומר להם, אוקיי, לכו תאספו לי תכשיטים, זהב וכו'. שמו אש, זורק את התכשיטים לאש, לבד נהיה עגל. מעשה קסם. הם זרקו איזה כישוף שם, פתאום נהיה עגל. לא בנו עגל ביד. תראו, זה פסוקים מפורשים בתורה. כמו שזרקו המצרים את המקל, נהיה נחש. זרקו את התכשיטים לאש, יצא עגל. שאלה היא כזאת. אנשים שהם לא מתקרבים לרמה של אהרון הכהן, שאמרו להם לעבוד עבודה זרה, מסרו את נפשם ומתו על קידוש השם. למה אהרון לא מסר את נפשו ומת על קידוש השם? התשובה, א', לא היה מנהיג לעם, זה צורך רבים. ב', יש הבדל בין לעבוד עבודה זרה ללבנות עבודה זרה או למכור עבודה זרה או לייצר עבודה זרה. זה לא אותו דבר. שניהם עבירה. אבל בתורה כתוב, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אסור למות בגלל המצוות. לכן פיקוח נפש דוחה שבת ועוד הרבה דברים דוחים שבת. אבל יש שלוש עבירות ייחודיות שאדם צריך למות ולא לעבור עליהן. זה מה שנקרא יהרג ולא יעבור. כל שאר העבירות יעבור ולא יהרג. שלוש מצוות בתורה יהרג ולא יעבור. מה הם? עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. אם אומרים לך שכב עם אישה נשואה, הם לא הורגים אותך, אסור לך לשכב, אתה צריך למות. אם אומרים לך שתחווה לפסם, הם לא הורגים אותך, אסור לך להשתחוות, אתה צריך למות. אם אומרים לך, תרצח בן אדם אחר, אם לא נרצח אותך, אסור לך לרצוח אותו. זאת אומרת, אלה שלושת הפעמים היחידות שאתה צריך למות. האם, אם בא גוי ומקדח לראש שלך, ויודע שאתה פסל, פסל, אומר לך, תבנה לי פסל של בודי. תבנה לי פסל. אתה, אני יודע שאתה פסל. תבנה, אם לא, אני הורג אותך. מותר לך לבנות או לא? לגוי. מותר לך לבנות, אתה לא עובד את הפסל. לעשות את זה מרצון זה עבירה חמורה. זה מסייע לעוברי עבירה, זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבל אם שם לך אקדח בראש, אסור לך למות, מה פתאום? הרמב״ם אומר, כל מצווה שהתורה אמרה לעבור ולא להיהרג, אם אתה נהרג, זה עבירה. אסור לך למסור את נפשך. אם עכשיו באים ואומרים לך, תחלל שבת, אם לא הורגים אותך. ואתה אומר, לא מוכן. תהרגו אותי, אני לא מחלל שבת. והרגו אותך, תקבל על זה עונש בשמיים. בזמן שיש... אבל בזמן שיש שמד, כמו האינקוויזיציה, שעכשיו הולכים וממירים את כולם על דתם, שיש גזירת שמד, אז על כל מצווה ומצווה צריכים למסור את הנפש. כדי שהם יתייאשו. כי אם כולם יחנו, כמו שקרה באינקוויזיציה, שהרבה מומרים נהיו נוצרים בפורטוגל ובספרד, אם היו רואים שכל היהודים מוסרים את נפשם ומתים, אחרי שבוע, שבועיים הם מפסיקים את השמד. הם ראו שזה הולך להם, חלק נכנעים, אז המשיכו עם הגזירה.
אבל אם היו רואים שכל אחד מוסר, אי אפשר לשבור אותנו. אז היו מפסיקים. בכל אופן, תראו דבר מעניין מאוד. אומר כאן כהנא, שאומר ככה, אם עכשיו בא איזה גוי לחנות של יהודי, אומר לו, אני רוצה להזמין ממך 100 צלבים. יש לו, הוא בעצמו חנות תכשיטים, רוצה להזמין לך צלבים מזהב. מותר למכור לו או אסור? בלי אקדח לראש. כסף. מותר או אסור? בטח שמותר. למה? זה קורה גם בלי כלום, בלי כל ה... בלי שום כל. אפשר גם לעשות כסף מלרצוח ילדים. אבל יש לך כוונה כבר מלכתחילה שאתה נותן את זה לגוי. אז מה? לגוי אסור לעבוד עבודה זרה, זה נגד שבע מצוות בני נוח. ואם אתה שואל מה זה ענייני אם הגוי עושה מצוות העבירות, אז אני תרשה לי לחדש לך, קודם כל יהודי מחויב להחזיר גם את הגויים בתשובה, לא רק את היהודים. רק למה היום לא כל כך היהודים משקיעים בזה? כי עוד לא גמרנו עם 10% מהיהודים, שנגמור איתם נתחיל עם הגויים. כרגע יש לנו את האחים והאחיות שלנו שהם עבודים. שנחזיר אותם בתשובה, אז יהיה לנו זמן לאבדאללה ולקריס ולכל האחרים. למה? חבד עושה את זה? חבד, הם עושים כמה אתרים ללמד את הגויים על שבע מצוות בני נוח. אבל לשים כמה אתרי אינטרנט, זה לא ביג דיל, זה לא מצריך הרבה מאמץ. זה כמעט בחינם, אין בזה כמעט מאמץ. אני מדבר עכשיו ממש פיזי. ללכת, למסור להם דרשות, לכתוב ספרים בשבילם, ללמד אותם. יש לנו את החיוב, רק מה? יש לנו חיובים הרבה יותר דחופים. שעוד לא גמרנו איתם. כשנגמור איתם, אז נתפנה ללמד אותם. אבל בוודאי ובוודאי שאסור לנו להחתיא אותם. אם הוא בא ואומר לי, תבנה לי פסל, בלעדיי לא יהיה לו את הפסל. אם אני בונה לו את הפסל, אני נהיה שותף לכל העבירות שהוא עושה ומכעיס את השם. השאלה, לבנות לו פסל של בודי אסור. אבל מה אם למכור לו צלב? תשובה מותר. הצלב עצמו זה לא צלם, זה לא עבודה זרה. הם לא משתחווים לצלב. אבל אם הוא מבקש צלב עם יושקה תלוי על הצלב ככה, זה אסור. כי זה כבר ממש העבודה זרה שלו. זה האלוהים שלו. בזה הוא מאמין, שזה האלוהים. צלב זה יושקה, הרב. לא, צלב זה לא יושקה. צלב זה מה שאיפה שתלו את יושקה. אם היו הורגים את יושקה במיטה, אז מה, היה אסור למכור שרשרת עם תמונה של מיטה? אם אתה עושה תמונה של אובמה, בסדר, זה כמו יושקה ככה. מותר לו? תמונה של אובמה? מותר לו? זה צריכים לשים אותך באברבנל, אם אתה שם תמונה של אובמה. זה אין עונש על זה, זה פשוט ישר אקספרס לאברבנל. זה מצווה נראה לי, של אובמה. שומעים? בוא נגיד שאם שמת את שרשרת של אובמה, להתחתן כבר לא תצליח. אתה מבין יפי. הרב, מה עכשיו, אם עכשיו למשל הסמל של הנאצים היה שווה למשל, אנשים היו שמים את זה בשרשרת. לא הבנת, אני לא אמרתי שמומלץ למכור צלבים, אל תבין אותי לא נכון. יהודי ירא שמיים לא ימכור להם, גם זה לא ימכור להם. למה לא? הוא רוצה כסף. אנחנו מדברים מה מותר, מה אסור, לא מה מומלץ, מה חומרה. עיקר הדין. עכשיו שואל אותך אדם שאלה הלכתית, מותר לי למכור את החצי הריח הזה של המוסלמים בשרשרת? מותר, זה לא עבודה זרה. מוסלמים זה לא עבודה זרה? לא. מוסלמים בלי קשר, נכון. אבל אני רק מראה לך. אבל אם יגיד לך, תעשה לי פסל של איזה אלוה של, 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 של גויים, שכמו בודי שהם משתחווים לו, או כל האחרים האלו, כן? אז זה ממילא איסור חמור. עכשיו, אנחנו רק מדברים מה אהרון עשה. לא עשה שום דבר, זרק את הזהב לאש. על מה הוא יארג? הוא לא בנה את הפסל. וגם אם תגיד שהוא בנה את הפסל ככה בידיים ועשה לו את הצורה והכל, יש כאן איסור מהתורה, אבל זה לא איסור שמרשה לך למות עליו. כששמים לך אקדח בראש, אתה חייב לעשות את האיסור הזה. ממילא אהרון לא חטא וגם לא מצאנו בשום מקום בתורה שהשם כעס עליו והעניש אותו. כלום. ואם זה היה עבודה זרה, כי משה לא ידע את כל הפרטים, הוא פתאום יורד, רואה פסל, שואל אותו מה עשית, אומר לו מה שקרה, כן. עכשיו תשמעו טוב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך רד, כי שיחת עמך, כי שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, ועשו להם עגל מסכה. מה זה לך רד?
זה מילה מיותרת בתורה. היה צריך להגיד לו רד, הולך. מה זה לך רד? הגמרא אומרת, רד מגדולתך. זה מסכת ברכות עמוד למד ב'. כי כלום נתתי לך גדולה, אלא בשביל ישראל. עכשיו ישראל חטאו. וואו. אתה למה לי? מה אני צריך אותך? שמעו טוב, עכשיו יסוד חשוב בחיים. יש שאלה. מה גורם למה? רמת העם גורמת שיהיה להם מנהיגים כמותם. למשל, העם שפל, שקרן, אנשי שקר, גנבים, נוכלים, רדודים. בגלל זה נותנים להם מנהיג כזה. זאת אומרת, אם הם היו צדיקים, אנשי ספר, ישרים, בעלי צדקה וכו', ואנשי אמת, אז ככה גם המנהיג שלהם יהיה. או שהמנהיג גורם שהעם יהיה כמוהו. מה גורם למה? המנהיג משפיע על העם להיות כמותו, או העם גורם שהמנהיג יהיה ברמתו? מה אתם אומרים? המנהיג לא קובע שהעם... שממנים מנהיג לקהילה. לפי מה מחליטים? יש לנו קהילה של אנשי שקר, שאנשים שעושים את כל העבירות שבתורה, ממנים להם רב קדוש וצדיק ואיש אמת, או שכיוון שכאן כולם פוליטיקאים ואנשי שקר, ממנים להם גם אחד שהוא כמותם פחות או יותר. אמנם יש לו זקן יפה וכובע. מצא בידי פינות. מצא בא העורב אצל הזרזיר. הוא חייב להיות קצת מעליהם, קצת, כן, שומר שבת סוף כל סוף, מניח תפילין, מתפלל. הוא עושה כמה דברים, אבל בזה, למשל, אני הייתי עכשיו באיזה מקום מסוים, מישהו שם סיפר לי שאחד הרבנים שם אמר לו, זה שסיפר לי את זה, הוא רופא, אמר לו, אתה יכול להדפיס לי איזה מרשם של תרופות, כי שם מקבלים את התרופות מהממשלה. הממשלה משלמת לך על התרופות, זה הכל מסופסד באותה מדינה. אמר, אתה יכול לרשום לי שאני צריך את התרופה הזאת כדי שאני אקבל החזר מהמדינה? זאת אומרת, הבן אדם שסיפר לי את הסיפור בכלל לא רב. הוא בעצמו בעל תשובה, הוא התחיל לחזור בתשובה מהרצאות שלי לפני שנתיים. הוא אומר, הייתי בשוק חיי. איך הוא יכול לקרוא לעצמו רב? אמרתי לו, אתה צודק, הוא רמאי, הוא לא רב. ודאי שהוא לא רב, הוא פושע, מה זה? גנב, אחד כזה יכול לקרוא לעצמו רב? סתם גנב, מה? ודאי שלא. יכול להיות שהוא יודע תורה, יכול להיות שהוא לומד, אבל במציאות הוא לא... ועוד כזה טיפש? לבוא לאחד מחברי הקהילה, בוא תעזור לי לגנוב מהממשלה? רק מראה לך כמה הוא טיפש. מילא יש לך את הרצון לגנוב, שזה כבר עבירה. הרצון לגנוב זה כבר מעיד שאתה לא בן אדם טוב, שאתה לא בסדר, אין לך יראת שמיים. אבל לבוא לתפוס בעל תשובה, בוא תעזור לי לגנוב מהממשלה או מאיזה חברת ביטוח? רק מראה כמה אתה שפל גם. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך רד כי שיחת עמך, זה העם שלך, נכון? זה כמו בקבוצת כדורגל או כדורסל. המאמן משפיע על הקבוצה, אבל הקבוצה גם משפיעה מי יהיה המאמן. מה פירוש? אם יש קבוצה שזכתה באליפות, שנה הבאה מה יביאו להם? מאמן מתחיל, שרק יצא עכשיו ממכון וינגט, גמר קורס? לא. מביאים להם מאמן שכבר יש לו איזה רקורד ומשהו ברמה. מה, זה קבוצה על רמה, מביאים למאמן על רמה. קבוצה סתם, אין שם כסף, אין שחקנים, הכל שם מבולגן. מביאים לה איזה מאמן מהשכונה, יאללה, הנה, קח $1,000, תתחיל לאמן. זאת אומרת, רואים שהרמה של העם משפיעה איזה מנהיג ממנים לו משמיים. מצד שני, גם הרמה של המנהיג משפיעה על העם, לעלות או לרדת. אם יש לך מנהיג טוב, הוא מעלה אותך. מנהיג רע, הוא מוריד אותך. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה משפיע יותר? המנהיג על העם או העם על המנהיג? מי ידוע על העליונה? מה אתם אומרים? אני אומר העם. עדיין שתיים. היום במציאות שלנו, תעבור קהילה קהילה בעולם. בית כנסת, בית כנסת, מקום, מקום, מקום. תיקח את כל הדרשנים שאתה מכיר. תעביר אותם אחד-אחד ברנטגן. כמה רבנים אתם מכירים היום בעולם שמעיזים להגיד מה שבאמת כתוב בתורה? בלי חשבונות, בלי פוליטיקות, בלי מה יגידו, בלי יפטרו אותי. אחד. מי זה האחד הזה? שמות, אני... מישהו, אתה מכיר? עד רבה, זה מחמאה. תגיד, מותר להגיד.
אני גם אומר. הרב הרבסט, בברוקלין, באביו... אומר את כל האמת שבתורה? לא. שמעת אותו פעם אומר מחלל שבת מות יומת? לא, אצלו בקהילה כולם חרדים, אז לא... שמעת אותו פעם מדבר דברים חמורים על הרשעים? לא, לא. אני אשביר לך מה זה אצלי בעולם הזה. לא. אני באתי להתלונן בפניו על אחד מחברי הקהילה שלו, תוך 5 דקות הוא כבר התקשר לחבר הקהילה, אף אחד שאני לא חבר קהילה, והוא אמר לחבר הקהילה שהוא צריך לתקן את המצב. זה נקרא... לא, אתה לא הבנת מה אני שואל. לא, לא. זה שהוא טיפל בבעיה מיד יפה מאוד, ככה צריך. אני לא על זה, לא על זה דיברתי. רבנים אחרים לא היו עושים את זה. יכול להיות, אבל אני מדבר עכשיו על להגיד באמת מה כתוב בתורה גם שיקסו עליך. זה הכוונה. הוא לא מדבר כמוך כי הוא לא, הקהל שלו הוא חרדי, אז הוא לא אומר לו, אל תחלל שבת, אל תהיה... אבל עדיין, גם חרדים צריכים מוסר ואפילו מוסר קשה. עכשיו, בכל אופן, מה הנקודה? תשמעו טוב, היום הקהילות לא נותנות לרבנים לומר מה שבאמת כתוב בתורה, לא נותנים. א', רוב הרבנים יש עליהם חרב הפיטורין על צווארם מהרגע שהם התמנו לתפקיד. יושבים כמה רשעים בוועדה, בבורד, מחללי שבת, נשואים לגויות. הם אלה שנתנו את הכסף בבית הכנסת בדרך כלל, כדי להשקיט את המצפון שלהם מהעבירות שלהם. איך שהרב קצת עולה להם על העצבים, קצת אומר כמה דברים בתורה שמעצבן אותם, למשל מדבר נגד ריקודים מעורבים, לא מתאים להם, הם אוהבים. בחורים, בחורות, חתונה, להשתכר, לעשות שמח. אז זה לא מתאים להם, הם נעים ככה בעצבנות בכיסא, נותנים לרב עזרה. כבוד הרב, תשמע, אנחנו לא חרדים, זה קהילה מודרנית, אל תדבר ככה, זה ככה, זה פוגע באנשים. פעם ראשונה אמרו לו, פעם שנייה הוא יחזור, אז הם מפטרים אותו. לא ייתנו לו להישאר שם הרב. מה, אתה תגיד לנו עכשיו להתחיל להיות, להתלבש צנוע? מה, אנחנו בגללך לא נעשה חתונות מעורבות? מה, אנחנו לא נבוא לבית הכנסת בלי מכונית? מה זה השטויות האלה? מה, אתה תגיד לנו אם לבוא לבית כנסת עם אוטו או לא? זאת אומרת, לא נותנים לו ברירה. כדי להיות איש אמת, כל העולם בלי שמות. לא, חרדים, רבנים. כל סוגי הרבנים, מהחרדים הכי גדולים עד הכי קטנים. החרדים הכי גדולים לא חייבים לדבר עליהם, כולם לא משנה. עובדים מורה ולא עושים כל הדברים האלה. קודם כל, אני מדבר על כאלה שנודדים ומדברים גם במקומות אחרים, וגם שומעים את הדברים שלהם באינטרנט, לא רק באותו בית כנסת. אין רב שמדבר רק בבית כנסת אחד. היום הדברים הולכים בכל העולם, מטיילים. במילא היום רוב הרבנים יודעים שברגע שיגידו את האמת, מיד יפטרו אותם. אז הם לא יכולים להגיד כלום. יש כאלה שהם לא אומרים את זה ממניעים כלכליים, זה יפגע בהכנסות. לא יפטרו אותם, אבל זה, פחות אנשים יבואו, פחות יתרמו כסף. כי אנשים מחפשים מקום שנותנים להם לעשות מה שבא להם. כי זה טבע האדם, טבע האדם שואף לעשות מה שבא לו, לא רוצה חוקים והוראות. ממילא העם, הרמה של העם כופה את רמת המנהיגים. גם אם יש איש אמת, לא נותנים לו לדבר. רק הוא מדבר, מתקיפים אותו. אני אתן לכם דוגמה. הנה לכם דוגמה מהתלהמות, מהמון העם שאפילו לא מקדיש דקה למחשבה. עכשיו יצא תשדיר בחירות של הליכוד לפני כמה ימים. אם אתם חושדים שאני בעד הליכוד או מצביע הליכוד, התשובה היא לא. כמו שאמרתי בתחילת דבריי, בן אדם שומר מצוות חייב להצביע למפלגה חרדית. תבחר איזה שאתה רוצה, אבל מצווה, מפלגה שבעד שמירת שבת, בעד שמירת מצוות. ממילא כל מי שהוא נגד התורה ונגד שמירת מצוות, הוא פסול מן היסוד ואסור להצביע לו, בכלל. עדיף לא להצביע בכלל מאשר להצביע לו. גם אם חלק מהדברים שהוא עושה הם טובים, גם אם הוא ימני, גם אם בעד כל מיני דברים שאתה מזדהה איתם, כיוון שהוא נגד התורה ונגד השם, אסור לתת לו יד. מי שנותן ידו עם רשע, דינו בדיוק כמו הרשע. הוא מתחבר אליו, הבנתם? עכשיו, השאלה היא כזאת. הליכוד הוציא תשדיר. בא נתניהו להתרברב, בזכותי התפטרנו מהפועלים האלה, מהנהגים, מהארגון הזה ומהמוצצי דם האלה, בזכותי כבר לא סוחטים אותנו פה ולא סוחטים אותנו שם, אני תיקנתי את זה, פתאום מראים איזה מחבל, בסוף מראים איזה מחבל של החמאס,
בזכותנו אין אותו פה יותר. זאת אומרת, גם את החמאס ניצחנו. למרות שזה שקר גמור, החמאס עשה מאיתנו צחוק, אבל לא משנה. נגיד שניצחו את החמאס, בסדר? זאת אומרת, אין יותר מנהרות, והחמאס הובס, והנה יש לנו... התנצל על זה. לא, אבל זה בדיוק הנקודה, על ההתנצלות שלו אני רוצה לדבר. עכשיו, אני שואל אתכם שאלה. תראו מה זה אנשים שלא חושבים. קמו עליו כל העם, משווה אותנו למחבלים, הפועלים, כל מיני אנשים שמפוטרים, כל... התחילו להתעצבן, בושה, אני לא אצביע יותר ליכוד, הוא לא מתבייש, משווה אותי למחבל. איפה בכלל הוא ישווה אותם למחבלים? אני לא מבין, מה השטות הזאת? הוא אמר, התפטרנו מאלף, התפטרנו מבית, התפטרנו מגים, התפטרנו מדלת, התפטרנו מאי. זה לא אמר שאלף ובית וגימל ודלת ואי שווים זה לזה. זה לא מה שהוא אמר. יש קונוטציה פה. יש פה קונוטציה. אין שום קונוטציה פה. אם אני אומר, חיסלתי את זה וחיסלתי את זה וחיסלתי את זה וחיסלתי את זה. זה לא אומר שאני אמרתי שאת הראשון הוא כמו החמישי ויש ביניהם קשר. לא נכון. למשל, אם אני אומר, זרקתי את החליפה וזרקתי את הגרביים וזרקתי את הטרנזיסטור וזרקתי את השולחן השבור. מה זה אומר שאני משווה את השולחן השבור לחליפה? מה הקשר ביניהם בכלל? הוא אמר את כל ההישגים שלו, למרות שכולם שקר, כן? אבל נגיד שהם אמת. הוא אומר, אני בזכותי אין יותר את המטרד הזה, בזכותי אין את המטרד הזה, בזכותי אין את המטרד הזה, בזכותי. הוא מונה את כל ההישגים שלו, אבל ההישגים שלו, כל אחד זה הישג בפני עצמו. זה לא שייך אחד לשני. קמו עליו אלפים שאין להם גרם של שכל, ולא חושבים, וסתם מתלהמים, לא מקשיבים בכלל מה נאמר בפרסומת הזאת. כל כך צרכו נגדו, שהוא הבין, אין ברירה, אתה לא יכול לשכנע את האנשים האלה, מדברים מהלב, לא מהראש. מה אמר? בוא נתנצל ונשתיק את העניין. אבל באמת, הוא לא היה צריך להתנצל, הוא לא עשה שום דבר פסול. הוא היה מתנצל, הוא היה מפסיד הרבה קודם. נכון, לא הייתה לו ברירה, הוא נכנע להמון התועה. אבל אני מראה לכם ראייה איך אנשים לא חושבים בכלל. ראש בלי שכל, לא חושבים. מאם, איפה אתה חושב שהוא באמת רצה להשוות אותך לרוצח מהחמאס? מה אתה, הרי אתה יודע שזה לא אמת, מה אתה סתם נובח? סליחה, עוד פעם. ראית את זה? ראיתי, שלחו לי את זה, שלחו לי את זה באימייל. התפטרנו מאלה, התפטרנו מאלה, התפטרנו מאלה. בסוף מראים איזה מחבל, גם ממנו התפטרנו. גם ממנו, זה הבעיה. מה? זה החתיכה, יש קונוטציה. לא, אני מצטער. הם הפועלים נעלבו מזה. מה יש להיעלב מזה, מה? אם באים עכשיו אומרים לי, התפטרנו ממך, ואחר כך אומרים, התפטרנו גם מההוא. מה, אני זה אומר שאתה משווה אותי אל ההוא? מה? אין כאן שום השוואה. עוד פעם, הנקודה היא, הפרסומת מלכתחילה היא טיפשית, בלי קשר אליהם. סתם פרסומת מטופשת ושקרית. ואני האחרון שתומך בהישגים המדומים האלה שלו, כי אני הראשון שעמדתי כאן וצעקתי שלדעתי הוא מנהיג חלש מאוד, והוא נכשל מאוד במלחמה, ואחרי יומיים הוא התחנן להפסקת אש, והוא לא ידע לנהל את המערכה בכלל. לא מגיע לו שום פרס על המלחמה האחרונה, אלא זה היה ביזיון שאין דוגמתו. הצבא לא תפקד, בכל הקרבות פנים בפנים עם החמאס הפסדנו בכולם, כל התקלות נהרגו לנו חיילים, בסוף נכננו, המנהרות נשארו, החמאס נשאר בכוח, כל הדרישות שלנו לא קיבלנו אחת מהם אפילו, הכל הבל הבלים ושקרים. עכשיו השאלה אם יש מישהו אחר עדיף עליו, לצערי הרב אין, מה אני אעשה? השני, איך אומרים, זה נבלה, זה טריפה, השני יותר גרוע. שני בכלל שמאלני, הוא ייתן לערבים את תל אביב גם, אם הוא יצטרף. ליברמן זה מפלגה שכולם נתפסו בשחיתויות. בקיצור, אין במי לבחור. מי שפיקח יצביע רק בשביל מפלגה חרדית. ואם אתה לא סומך על מפלגה חרדית בגלל שהם כבר יש להם קופה של שרצים, יש עכשיו מפלגה חרדית חדשה, בלי שום קופת שרצים. יחד. כן, שם הם מצוינים, אפשר להצביע להם, אין שום בעיה. בינתיים הם לא נתפסו בשום עוולה, בשום שטות, הם ימנים, הם בעד ארץ ישראל, יש להם שכל בריא, יש למפלגה הזאת עתיד. זאת אומרת, אני מקווה מאוד, אלא אם כן חס וחלילה גם הם יתמוטטו בסוף, אבל בינתיים הם נראים לי הרע במיעוטו. טוב, רק נסיים את מה שרציתי לומר. השם אמר למשה, תראה, עכשיו שהעם הגיע לכזה שפל, גם הרמה שלך ירדה. אותו דבר מאמן גדול, שמשטחים לו קבוצה גדולה מאוד, טובה מאוד, והם
מתרשלים, לא ישנים בלילה, מזלזלים במשחקים ומפסידים, ממקום ראשון הלכו למקום עשירי. גם הערך של המאמן ירד. אם הוא ביקש 10 מיליון לשנה, שנה הבאה הוא כבר לא יוכל לבקש את זה, הוא יצטרך לרדת. למה? ההישגים של הקבוצה שלך השנה היו גרועים מאוד. למרות שבאמת המאמן עצמו לא עשה שום דבר, הוא דימן אותם כמו שצריך, הכל הטכניקות שלו נכונות, הם התרשלו, לא בא להם להתאמץ, מה אתה יכול לעשות? אבל עדיין הוא משלם את המחיר של העם שלו. העם שלך זנה, אתה יורד ברמה, אין מה לעשות. ככה השם אמר למשה, רד, רד מגדולתך. הוא אמר לו, אבל אני נמחה את העם ואני אשר אותך לעם גדול. נמחה יצא עם גדול, אז לא... זה אחר כך הוא אמר לו, כן. אבל בהתחלה אמר לו, ירדת מגל הזה. עכשיו כתוב ככה, במדרש יש הסבר אחר מה זה רד כי שיחת עמך. הסברנו כבר שזה הערב רב, והקדוש ברוך הוא אמר לו, בעצם מה שקורה פה זה אשמתך. אם אתה לא היית מוציא את המצרים האלה על דעת עצמך, מה אתה ציפית הרי? מה, הוצאת אותם, עד עכשיו הם היו עובדי אלילים, באו מהאומה הכי שפלה שיש בעולם, תוך חודשיים רצית שיהיו כולם צדיקים? מה חשבת? אלא מה, רואים היום, מילא היום חוקי הגיור, שאתה רוצה לגייר גוי, קודם כל אתה אומר לו, תתחיל ללמוד 13 עיקרים של היהדות. תלמד 10 הדיברות, תלמד את כל החגים וכל הדינים, תלמד כל הלכות שבת, תלמד כל הלכות ברכות, תקרא את כל התורה לפחות פעם אחת עם הסבר לאנגלית, לרוסית, לשפה שלך. בקיצור, יש לו לפחות שנה לשנתיים של לימודים ואימונים. הוא מתחיל להתארח, הוא מתחיל לראות, הוא מתחיל לבוא לבית הכנסת. אומרים לו, תעבור לקהילה חרדית, ליד בית כנסת אורתודוקסי, תיצור קשר עם הקהילה, עם הרב. עד שמגיירים אותו, זו תקופה די ארוכה. רק אחרי שכבר רואים שהבן אדם הזה הוא שומר מצוות לכל דבר תקופה מסוימת, רק אז מגיירים אותו. אבל בתקופת משה, ביציאת מצרים, איך היה הגיור? עוד לא ניתנה התורה. אין מה ללמוד, אין עוד חגים, אין עוד שבת, אין כלום, אין כשרות, אין שום דבר. מה יש? מצווה אחת, אמונה בהשם. זהו. זה הגיור. אתה איתנו או שאתה לא איתנו? גם היהודים שלא רצו לצאת ממצרים, אמרו, עזוב, נגמרה עבדות, אין לנו להישאר פה. חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, אחד מחמישה. אחד מחמישה יצא. 4 מתו במכת חושך. 80% נכחדו במכת חושך על זה שלא בטחו בהשם. אחרי כל מה שראו, כל מה שראיתם, עדיין אתם רוצים להישאר כאן ולא רוצים לצאת איתי למדבר? הרי מה כתוב? זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר. לא כתוב לכתך אחריי למדבר. מה יותר קל? מה, שאנחנו כבר במדבר ואין לנו ברירה, אנחנו צריכים ללכת איתו. איפה נלך? לא היה GPS. אתה באמצע הנוואר. אז חייב ללכת איתו. אבל הגדלות היא לצאת ממצרים למדבר. זה לא נאמר בכלל. לא כתוב לכתך אחריי למדבר. לכתך אחריי במדבר. מה לעשות פה? זכרתי לה חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר, הכוונה לצאת מפה למדבר. מי רוצה להישאר במקום כזה בכלל? אחרי שראיתם שמוטטתי פה את כל המקום, הרקתי להם את האלוהים, כל הנילוס שלהם דם, כל הכבשים שלהם מתים, לא נשאר מהם, כל הבכורות מתו, מוטטתי אותם לגמרי. ראית שהעם הזה הולך לגדולה ואתה רוצה להישאר כאן? להישאר רועי צאן, מה אתה רוצה לעשות פה? מה אני צריך אותך בכלל בעם שלי? נכחדו במכת חושך. אותו דבר אלה הגויים. משה, מה היה לו? סך הכל דבר אחד לבחון אותם. אתם רוצים להצטרף אלינו, כן או לא? אמרו לו כן. המצרים רוצים לעזוב את מצרים, הערב רב, והיהודים רוצים להישאר שם. משה אמר, אתם רוצים לצאת איתנו למדבר, סימן שאתם מבינים מי זה הקדוש ברוך הוא. אבל הוא לא התייעץ עם השם. מה יש פה לשאול? הם רוצים לבוא, לצרף אותם. לא לשכוח, עם ישראל בעצמו עדיין לא היה יהודי. נכון. זה רק נקרא עברים. היהדות אופישלי מתחילה
באופן רשמי במתן תורה. זאת אומרת, מה ההבדל בינינו לבינם? נכון, הם לא מצאצאי העברים, אבל אני מספח אותם. ומשה הוציא אותם, וכל הצרות שיש לנו עד לרגע זה, הכל זה מהם. כל השמאלנים שאתם רואים בארץ הם צאצאים של הערב רב, ככה כתוב בזוהר. שהצאצאי הערב רב לא יניחו לנו ויבגדו בעם, ישתפו פעולה עם האויב, ואפילו שיבוא משיח הם יצאו להילחם בו. אף חרדי לא יצא להילחם במשיח. אף מסורתי לא יצא להילחם במשיח. ימנים, אפילו לא דתיים, אבל ימנים, שיבוא משיח ישמחו. מי יכעס מאוד שישמע שהמשיח הגיע? השמאלנים, שונאי הדת, שונאי השם. מה, החרדים צדקו? מה, עשה פה מהפכה, נשרוף את המדינה, מה פתאום? בשום פנים ואופן הוא לא ישתלט לנו על האוניברסיטה, ועל האקדמיה, ועל בית המשפט, ועל הבגץ. הם יגייסו את כל השמאלנים, הקצינים בצבא, ביניהם הפלגמט הזה, איך קוראים לו? זה שהיה ראש המוסד, דגן, שמאלני הזה גם כן, שהביא עלינו את אוסלו יחד עם חבריו, כן? ויביאו לנו את כל הערב רב האלה, והם יבואו להביא עלינו חורבן. אבל סוף סוף הם יבינו מה זה לקבל מכה אחת אפיים. שהמשיח ישרוף אותם בהבל פיו, ככה כתוב. כל זה זה זוהר ונביאים. בהבל פיו הוא שורפם. הוא רק מדבר, הם נשרפים. אני מאחל להם שיחזרו בתשובה, חלילה, שלא יקרה להם כלום. הלוואי שיחזרו בתשובה. אבל לצערי הרב, כבר אנחנו יודעים שהם לא יחזרו בתשובה. להפך, הם הולכים ונעים יותר ויותר שונא אמת, שונא דת, שונא השם, שונא דתיים, שונא כל מה שרק מריח מנורח יהודי. ולכן זה מה שיקרה, בין באנחנו אוהבים את זה, בין באנחנו לא אוהבים את זה, בין באנחנו מצטערים, זה לא משנה שום דבר. זה עד עכשיו אנחנו סובלים מהאבון הזה. השאלה היא באמת למה אנחנו סובלים. הרי היהודים לא עשו את העגל על זה שלא עצרו ולא מחו. 3,000 איש מתו כשמשה ירד, הוא תחן את העגל, ערבב את זה במים ונתן להם לשתות. 3,000 מתו מתוך 3.5 מיליון. 3,000 איש קיבלו גזר דין מוות. זאת אומרת, הם ה-3,000 שרקדו מסביב לעגל. כמה זה 3,000 מ-3.5 מיליון? אפילו לא 0.1%. כמה זה? 3.5 מיליון, 10% מזה זה 350,000. 1% מזה זה 35,000. 35,000 לרדת ל-3%, כמה זה? 0.08%. זהו, כלום. מה זה? עכשיו אתה בא, פורט $100, לקחו לך 8 סנט. אכפת לך? נתנו לך 99 ו-92 אגורות. לא אכפת לך, אתה אפילו לא עוצר להתווכח. כלום. מבחינת כמות, כלום. אתם 3.5 מיליון נגד 3,000 ונתתם להם לרקוד סביב הפסל? 3,000 שנה סובלים מזה, עד היום. היו צריכים להכחיד אותם מיד על המקום. תאר לך שעכשיו לתוך בית הכנסת יביא איזה אחד פסל וישים לנו אותו על הספר תורה. ויושבים שם 500 מתפללים. ואף אחד לא מדבר, אף אחד לא מדבר. שוב כולם יושבים ומסתכלים. מה זה מראה? אני אגיד לך, 98% מהעולם נהיה פוליטיקאי, אף אחד לא מדבר, כל אחד פחד שחגים ייכנס לסרצוח איתו. כל העולם זה נהיה פוליטיקלי קורקט היום. הכל העולם הזה, זה הליברלים, הליברלים. אתה יודע, מישהו אמר לי השבוע, אני שונא את אובמה בגלל שהוא מוסלמי. אמרתי לו, טעות חביבי, אובמה הוא לא מוסלמי. אובמה הוא לא נוצרי, והוא לא מוסלמי, והוא לא יהודי, הוא לא כלום. אין לו שום דת בכלל. הוא לא הולך לאף בית תפילה, לא של מוסלמים, ולא של נוצרים, ולא של יהודים. אובמה אומנם ייתכן שהוא מאמין שיש לעולם בורא ויש אל, כי הוא שם פתק בכותל ביום שהוא נבחר, דיר גד, תן לי להצליח לנהל את העולם לפי רצונך. זה יחסי ציבור כל הדברים האלה. נכון, להיות שזה יחסי ציבור, ויכול להיות שזה בשביל הנוצרים באמריקה שיתמכו בו. כן, הלך לכנסייה בקרישמס. לא משנה, זה סתם, זה גינוני כבוד, מה? גם הרבנים הראשיים הלכו לנו לדרוזים לנחם אותם. זה לא אומר שהם מאמינים בדת הדרוזית, כן? בסדר, עושים להם כבוד על זה שהם נאמנים למדינה. בכל אופן, נשיא, גם הוא היה בבית כנסת, גם היה במסגד, גם
אבל זה לא הכוונה, הוא לא הולך באופן קבוע כל יום ראשון לכנסייה כמו שהיו נשיאים בעבר. רק מה הנקודה? מה הבעיה איתו? הוא וקלינטון, יש איתם בעיה. מה הם? הם ליברלים. אתם יודעים מה זה ליברלים? חופש בכל מחיר. עד כדי כך שקלינטון הגאונית הזאת אמרה לפני שבועיים, אנחנו צריכים להבין את אנשי דאש. קורטים לאנשים את הראש, שורפים אנשים חיים בכל העולם, והגאונית הזאת אומרת שצריכים להבין אותם. אותו דבר אובמה, רואים את הליברליות שלו, איזה נאיבי, באיך הוא מתנהג בטיפשות ובנאיביות, שהוא יביא על העולם חורבן עם הנאיביות שלו, עם איראן, שהוא לא מבין בכלל מה זה פרשים, מה זה סונים, מה זה מוסלמים, מה זה הדת הזאת, מה האמונה של הערבים, כלום הוא לא מבין. סתם, הוא 6 שנים יושב שם, יש לו יועצים הכל, כאילו כל מה שמדברים איתו עובר מפה. עד כדי כך שחצי מהסנאט שלחו מכתב לאיראן היום, תדעו לכם שכל הסכם שתחתמו עם אובמה, איך שהוא יוצא מהמשרד, מיד אנחנו מתחייבים לבטל אותו. סתם. אין לנו אליכם שום מחויבות. כי איך אומרים, להוציא להם את האוויר מהמפרשים. לא כדאי לכם להתעסק עם המטופש הזה. אנחנו נחמל בהסכם עם אובמה. ודאי. כי לפחות יש עוד כמה אנשים עם שכל פה במדינה הזאת. גם אצלנו, גם בסנאט, אותו דבר. חצי יש להם שכל, חצי אין להם. חצי הם בעד להיכנה לאויב ולתת לו פרסים וזכויות, והחצי השני מבין עם מי מתעסקים. גם במדינה זה אותו דבר. מה נעשה? אתם יודעים, אנחנו אמרתי לכם בתחילת דבריי, אנחנו היום בסכנה גדולה מאוד. חוקי הדמוקרטיה מאיימים על קיומנו. זה לא פשוט. יכול להיות שחס וחלילה כולנו נלך להזזל בגלל הדמוקרטיה המטופשת הזאת. ואני מבין, אני כבר רואה לאן זה הולך. אני לא יודע אם אתם יורדים לעומק דבריי. אבל ברגע שכל הערבים יתאחדו למפלגה אחת, לא רחוק היום שעוד בחירות או שניים הם יהפכו לרוב. והם יהיו המפלגה הגדולה בארץ וחוקי המדינה, ואם הם ילכו לבגץ, הבגץ במחיאות כפיים יבחר בהם. אי אפשר יהיה לעשות שום דבר. זה החוק של המדינה המטופשת הזאת. אין מה לעשות. חוקים מטופשים, חוקי סדום. רגע, זה היה חוק אנטי דמוקרטי שגרם להם להתאחד. מה זאת אומרת? אחרת שהעלו את אחוז החסימה, בכדי שאחר, אם לא היו מעלים את אחוז החסימה, תראה, החוק הזה, תראה, קודם כל החוק הזה הוא לא אנטי דמוקרטי מסיבה פשוטה. אם יהיה בכנסת 120 אנשים וכל אחד מייצג אמת אחרת, נהיה סלט, סתם, אי אפשר לנהל מדינה. החוק הזה הוא טכני, הוא לא אנטי-דמוקרטי. הוא נגד כולם באופן שווה. תראה, זה חוק שהוא רק נגד קבוצה אחת בציבור, אז אתה צודק, הוא אנטי-דמוקרטי. חוק רק נגד חרדים הוא אנטי-דמוקרטי. חוק רק נגד ימנים זה אנטי-דמוקרטי. חוק רק נגד ערבים זה אנטי-דמוקרטי. אבל חוק שהוא בעצם נגד כולם. אתה לא טוב מספיק, לא הבאת מספיק בוחרים, אתה לא יכול לשבת בכנסת. זה לא חוק. גם להם להתאחד. נכון. השאלה למה זה לא גורם לחרדים להתאחד? זה שאלה טובה. ליברמן עשה את זה כדי... למה זה לא גורם לחרדים להתאחד? הרי אם החרדים התאחדו, ש"ס, יחד, איך קוראים להם, הדגל, האשכנזים, אתה מדבר כאן על 20 מנדטים בין שלושתם, פחות או יותר. כן, 19-20. שבע לשש, 14, 17, 18. 18 מנדטים, זה כבר מפלגה בגודל של הליכוד. תבין, פתאום יכול להיות שראש ממשלה גם יהיה חרדי בסוף. אתה מבין, רק מה הנקודה? החרדים לא הצליחו להתגבר על האגו, על הכבוד, על כל מיני דברים אחרים, והערבים כן הצליחו. מה אתה חושב, לא יהיו לזה השלכות? הקדוש ברוך הוא יגיד, אלה שתומכים ברצח, אלה שתומכים בכל מיני דברים, אלה מתאחדים ואתם נלחמים אחד בשני ואתם רוצים לנצח. כתוב בגמרא, אחאב והצבא שלו שהיו רשעים עובדי עבודה זרה ניצחו במלחמות. דוד המלך שהיה צדיק והצבא שלו צדיקים לא ניצחו בכל המלחמות. למה? כי בתקופת אחאב כל הרשעים היו מאוחדים. אחדות זה מעל הכל. אחדות של הרשעים שהשם מתאהב אותם. ותאמין לי שהשם מתאהב את זועבי ואת טיבי. אין בזה שום ספק. אחדות של המתואבים האלה תגרום להם לנצח את אלה ששומרי מצוות ולומדים תורה ועושים כל מיני דברים יפים.
זה מציאות, אין מה לעשות. זה ההיסטוריה כבר לימדה אותנו. אם לחרדים היה מספיק כוח ושכל, הם היו מבינים את זה. אבל מה אתה רוצה שאחד עם כיפה חבר ליאיר לפיד ועזר לו לחסל את כל הישיבות? רגע, הוא לא, אתה לא כולל אותו בכלל. אני לא מחשיב אותו בכלל כשומר מצוות. לא, אתה לא מחשיב אותו בחרדים. לא. אבל למה החרדים לא מתאחדים? למה ליצמן לא מתאחד? אני מדבר על החרדים עד עכשיו. הוא בכלל לא חרדי, הוא לא מצהיר שהוא חרדי. הוא ליצמן לא חרדי. לא, בנט, הוא לא חרדי. הוא לא משהו חרדי. לא חרדי, אני לא הכללתי אותו בקואליציה החרדית. לא, אני מדבר, אז אתה רבי... אחד שהולך עם יאיר לפיד ועושה איתו יד אחת כדי להוציא את החרדים מהממשלה, הוא אחד שיש לו עירת שמיים. הרי מה קרה? הוא מתגאה בזה שקיצצנו בישיבות. קום לי לפקוט על זה שהתורה נפגעה. זה שהיה מספר שתיים שלו סידבון הזה, הרי עזב, אמר לו לפחות אני לא כמוך. אני לא נתתי יד לקצץ לישיבות, זה לא היה הרצון שלי. אני הייתי איתך במפלגה, אתה עשית ברית עם המן, לפיד, אבל אני לא הייתי בעד זה. אני לא הייתי שמח שקיצצו לישיבות. ומה הראיה? עבר חבר לאישי. אם הוא היה אלרגי לישיבות כמו בנט, אז הוא היה נשאר אצל בנט. למה הוא הלך לחרדים? כי הוא מרגיש שחטא בזה שישב איתו. לא, בגלל שם טוניסאים. יכול להיות, יש גם עדתיות כאן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.